את זכויות העובדים שלו. בשבוע שעבר נבחרת ישראל זכתה בגרמניה במדליות זהב באליפות העולם בעיצוב שיער. הנה הזוכה במקום הראשון, או הזוכים במקום הראשון בקטגוריית פנטזיה, אלון סלזניוב, שלום בוקר טוב, ומוטי רובין, מאמן נבחרת ישראל בעיצוב שיער, שלום בוקר טוב גם לך. נתחיל קודם כל מהזוכה. לא יכול להיות שהכל משיער. הכל משיער, בוודאות הכל משיער. לא שלה, אני מקווה. לא שלה, זה שיער שהוא טבעי לחלוטין, אבל זה תוספות. אבל זה גם בעצם, זה סוג של פיסול בכלל. זה סוג של פיסול, נכון. ומה שאנחנו עושים בעצם בתחרויות, אנחנו בונים את הדמות שלנו. אנחנו משקיעים את כל הידע שלנו, את כל היצירה שאנחנו יכולים, על מנת ליצור משהו מיוחד ולזכות, להביא מדליות זהב. אגב, גם הסמלה אתה הצבת, את הסמלה המפוארת הזו. כמה זמן לוקח לעבוד על כזאת תסרוקת? על תסרוקת, מה שיש היום על הדוגמנית שלי, בערך שעה ורבע. זהו? זה הכל? זה הכל. וואו. אבל באליפות עולם אני עבדתי על התסרוקת 3.5 שעות. זהו, צריך להגיד שזה בא עם עוד איזה קונסטרוקציה מעל שאנחנו לא רואים עכשיו. כן, התסרוקת שהייתה באליפות העולם, היא הייתה כמעט 3.5 מטר. אבל מה שנראה כמו רשת כזאת זה שיער בעצם, נכון? הכתום והכחול. הכל שיער. הכל שיער. גם בסמלה אלמנט של שיער. באמת? זה נוח? תהנהני. מה זה לא נוח? מאמינה לך. לא מאמינה לך אפילו לא לשנייה. אני הולכת לבית קפה ככה. כי זה רק רבע, זה נוח. כשזה ב8 קילו על הראש, אני חושב שזה... כן. זה 8 לא, עכשיו זה לא. באליפות עולם זה שקל, כן, זה שקל הרבה, אבל צריך קצת לסבול בשביל... כמה אתה משתמש ביצירתיות הזאת בעבודה היומיומית שלך? כמה אתה משתמש בכל היצירתיות הזאת בעבודה היומיומית? אנחנו משתמשים ביצירתיות בכל עבודה שאנחנו עושים, אם זה תספורת, אם זה תסרוקת קלה, אם זה תסרוקת פנטזיה. כן, אבל רוב התספורות שבאות נשים, זה פשוט תגזול לי קצת הקצוות, תעשה לי טיפה נפח, אל תיגע באורך. בדיוק, אל תיגע באורך. זה מה שבאמת בדרך כלל אומרות הלקוחות. אבל אנחנו משתדלים כמה שיותר, גם אני, גם מוטי, משתדלים כמה שיותר להביא את היצירה שלנו למספרות שלנו. כן, נראה לי שהקהל הרציני לדמיון הפרוע זה הקלות. זה לא לקהל של המספרות. התחום של עיצוב שיער הוא מחולק לכמה מסלולים. זה המסלול שנקרא הוט קוטור. בעצם אנחנו מציגים אותו בתחרות עולם, בתצוגות אופנה שאנחנו הולכים ברחבי העולם. וזאת התסרוקת שלך? זאת התסרוקת של אלון, כן, וזאת התספורת של רפאל רובין, שהוא אומן גדול מאוד, וכל האומנים שהפעם הצטרפו לנבחרת ישראל, הם אומנים ממש ממש גדולים. תספר לנו, איך מתקבלים בך לנבחרת ישראל? אנחנו בעצם, לפני 6 שנים, אני מופיע המון ברחבי העולם, ונפלתי לתחרות מן גדולה כזו של OMC, עולמי, ואני רואה 50-60 מדינות, כל אחד יוצא עם דגל שלו, עם התלבושת שלהם, ממש נבחרות, כמו באולימפיאדה של ספורט. הייתי בהלם, אומר, למה אין ישראל? ואז הוזמנתי על ידי דולורס, דולורס זאת הנשיאה של... אחת המכובדות בעולם בתחום עיצוב שיער, זה הגורו של כל מעצב שיער בעולם. הוזמנתי לקרמלין במוסקבה ונאמתי נאום מרגש, ואז הזמינו אותנו להצבעה, ומתוך 66 מדינות הצביעו לנו 56 מדינות בעד, ואז הכנסנו את ישראל לשורת המדינות. זו הצלחה דיפלומטית שלנו הייתה כנסה בשם תחום. ועשינו תחרות ראשונה לפני כמה שנים. ויצרנו נבחרת ישראל הראשונה. כבר זכינו במקום שני בצרפת בעיצוב שיער. וככה באיטליה אלון זכה במקום שני, אבל הוא לא הסתפק במקום שני, הוא אומר אני הולך למקום ראשון, וזה הגיע. דרך אגב, בתסרוקת פנטזיה, הזוכה השני הוא היה חי שושן, שהוא הסגנו. זה המקום הראשון וגם כן, זה היה מבטיח. אנחנו חייבים לסיים שיהיה לכם בהצלחה רבה, תסרוקות מדהימות. מסיימים, אני רוצה להביא לכם מתנה מטעם נבחרת ישראל. חולצות של נבחרת ישראל. למרות שאנחנו אפילו את הפולי לא יודעים. אנחנו נעבור עכשיו לחדשות השעה 7, טלי נס. בוקר טוב. עם תסרוקת קונבנציונלית לחלוטין. טלי, אני אשמור לך חולצה אחת שתהיה לנו גם בנבחרת. וגם כמה טיפים לעיצוב שיער. סגור. אולי בשעות האלה של הבוקר. כן, בואי נודה.
מודה ש... יאללה חדשות. לא קל. 7 עכשיו, הנה העדכון שלנו.